בספר יערות דבש כותב למה יש שבעה ימים בין ראש השנה ליום כיפור, כי בכל יום יש יום של שבוע, בדיוק שבוע. ביום ראשון צריך לחשוב על כל ימי הראשון של השנה שעברה, יום שישי כל ימי שישי של שנה שעברה, שבת כל השבתות של שנה שעברה. כך הוא אומר. זאת אומרת, יש עניין מיוחד ואני רוצה להתייחס לשבת באופן מיוחד. עשיתי חשבון נפש של שבת. שבת, אנחנו קוראים לשבת הזאת לא שבת תשובה בגלל ההפטרה, אלא שבת תשובה. אותיות שבת זה אותיות תשב. יום שישי גם כן, יש כאן נקודה שאני חושב שצריך להסביר אותה קצת. כל פעם יש לנו סיום והתחלה. אמנם בבוקר אנחנו מתחילים עם קריאת שמה, מסיימים עם קריאת שמה, אבל בדרך כלל בענייני התשובה אנחנו קצת, זה כמעט הפוך. אנחנו כל יום בלילה צריכים לעשות חשבון נפש על היום, כדי שמחר בבוקר נקום עם התלהבות חדשה. סוף השנה זה אלול, תחילת השנה זה תשרי. סוף חודש יש יום כיפור קטן, והתורה אומרת ראשי חודשים למחה נתת זמן כפרה לכל תודתם. התשובה עצמה בנויה משני חלקים, חרטה על אתמול, תיקון העבר ותיקון העתיד. התשובה יש לשני חלקים, תיקון העבר ותיקון העתיד. חרטה לשעבר זה ביקורת על מה שעשינו, מה שלא בסדר צריך לשנות ולתקן, ולהתחיל עם התלהבות חדשה, קבלה לעתיד. אז יום שישי זה סיום של שבוע, ולכן אומרים המקובלים ש... ביום שישי צריך לעשות גם כן, כל יום שישי צריך לעשות חשבון של השבוע כולו. איך להבין תיקון עתיד? החלטה, ולא רק החלטה, וכיוון. למשל, אדם נמצא במצב לא טוב, משנה את המצב, נמצא גר בסביבה ששם אי אפשר לשמור תורה מצוות, עוזב את המקום. זו דוגמה פשוטה מאוד. אדם גר במקום שאין מניין בכלל ואין יהדות, אז הוא מוכרח להחליף את המקום, אין לו ברירה. אז למקום חדש מומלץ להגיע רק עם מניין? ודאי, מקום שיוכל לשמור חיים ליהודים. צריך מקווה, צריך בית הכנסת, צריך חנות כשרה. אז רק עם קבוצה אפשר לבנות מקום חדש. בדרך כלל, לכן היהודי באמת קשה לו להיות לבד. כמעט זה בלתי אפשרי להיות לבד. זאת אומרת, החיים שלה בנויים מאתמול ומחר. אתם זוכרים שאני מסביר לכם תמיד, הגוי הוא עיתון ואנחנו ספר. למה? התרבות המערבית זה חזיר, קדימה, אין אחורה. אין להם את המעלה גירה, אין להם את החשיבות של האתמול. המוסלמים אין להם את הערבים בעיקר, אין להם את העתיד. הם רק חיים את העבר, זה הגמל. אנחנו סה. מה זה סה? סה יש לו גם את המלא גירה, גם את האתמול וגם את המחר. הפצה, הפצה. יש לנו את ה... ולגמל יש רק עבר? רק עבר. למה? מלא גירה, אין לו מפריס פוסה, אין לו... אני יוצא זמן לקפות. אין לו. אבל אמרתי, מי שאין לו אתמול, אין לו מחר. כי גם המחר יהיה מחרתיים לאתמול. בלי אתמול אין מחר. כי זה עובר להיות אתמול. עוד יומיים זה יהיה כבר אתמול. אנחנו בנויים מאתמול וממחר ביחד. זו התשובה. התשובה בנויה מאתמול וממחר גם ביחד. זאת אומרת, עכשיו צריך לדעת מה התפקיד של השבת. יום שישי זה סוגר את השבוע. אז מה זה שבת? שבת כנראה זה משלים, ואני אסביר גם אולי מה זה. אתם יודעים מה זה מקווה? למה מקווה חשוב? מה הרעיון של מקווה? אתם יודעים מה שהרעיון של מקווה? לא הכניסה למקווה חשוב, היציאה מהמקווה. רק איזה מישהו אומר שזה יותר חשוב היציאה מהמקווה. למה? אומר רב הירש, המקווה זה ביטול אתמול. ביטול העבר, אבל בלי התחלה חדשה זה לא שווה. ביטלת את העבר, אבל זה לא מספיק, אתה צריך להתחיל דבר חדש. היציאה דווקא, הרעיון החדש. לא ההתבטלות לבדה מספיקה,
אחרים לומדים שהמקווה זה הכניסה, ההתבטלות, ביטול האתמול. הוא אומר, לא, בלי מחר זה גם לא, זה לא מספיק. ביטול האתמול בלי מחר. למשל, האור שמח עצמו למד שתשובה בעיקר זה המחר. לכן הוא שואל, מה ההבדל, מה זה תשובה? הרי אסור לעשות עבירות בין כך, אז מה זה חשוב? מה התשובה תורמת? זה אומר שתורמת זה שאדם עושה חיזוקים לקראת המחר. זה עיקר התשובה. אני קצת מתפלא עליו, למה הוא לא מדבר על התיקון האתמול? אם אתה מדבר על האתמול, אז זה ברור שלתשובה יש שני חלקים. יש האתמול ויש את המחר. אתמול אי אפשר לעשות תיקון לאתמול. מחר זה רעיון טוב. לא, זה לא נכון. יש הרבה פעמים ש... איך באתמול? אדם... לא בעל שאתמול. אדם פגע במישהו, הולך לבקש ממנו סליחה, זה תיקון האתמול. זה תיקון נפש שלי. זה לא תיקון אתמול. למשל ככה. חילול השם, שזה עבירה נוראה, אז מה עושים? טוב, זה נכון שמתקנים אותו מחר, קידוש השם, עושים אז תיקון. אבל אם אתה לא לוקח, אם לא חושב על העבר, לא מתחרט על העבר, אתה לא עושה חדש. בלי להתחרט על העבר, אתה לא חושב על לעשות דבר חדש. הכל פנים שבת זה משהו מיוחד. אנחנו רואים את זה גם בטבע. אתם יודעים שאלה ש... אני לא יודע אם נשנתם פעם סיגריות. היה, היה. אבל אתה, אבל יכול להיות, אני יודע שאלה שאפילו היום מאשנים כבדים, כשמגיע שבת אין להם יצרה לעשן. כן, אני מכיר את משהו. אין. אבל אתה יודע מה זה אין להם? רק הגיע המעריב, רצים למניין הראשון וכבר יש להם סיגריות מוכנים בבית הכנסת מרוחבה. אבל שבת? אין. לכן מומלץ, מי שרוצה להפסיק לעשן סיגריות, שימשיך את זה במוצאי שבת. אחרי שהפסיקו בשבת, שימשיך הלאה. שבת חותכת. אבל אני חושב, אולי זה סוד המלווה מלכה, זה לא מספיק. צריך, שבת סוגר את השבוע, אבל עם הסתכלות קדימה. זה סוד המלווה מלכה של שבת. היום אני רוצה קצת לדבר על השבת עצמה. איפה אנחנו צריכים לעשות תיקון נפש? יש לי פה מחשבות לא פשוטות. אני אגיד לכם, מדינת ישראל קמה, היה קידוש השם במידת מה. אתם יודעים? כשהיה איזה משהו שהיה צריך לשמוע מה דעתם של ראש ממשלת ישראל. אמרו בסוכנות הכללית, עוד שבת בישראל, אנחנו עוד לא יודעים מה ישראל מגיבה. היה פעם. עכשיו אני אסביר לכם כמה דברים חשובים. יש שני שבתות. יש שבת פרטית ויש שבת ציבורית. בהלכה זה ברורה. אני אתן לכם דוגמה ברורה. אדם שמחלל שבת, הוא רשע, ואם מתרים בו ויש בדין חייב סקילה, אבל הוא נשאר יהודי. אבל אם הוא מחלל שבת בפרסיה, הוא גוי. רואים מכאן שיש שתי שבתות. אבל אם הוא לא עושה תשובה אחר כך. מה? היא אחר כך חזר, יחזור בתשובה. אז כמו כל הדבר. הוא לא רוצה לגיור. לא, זה לא. אבל כל זמן שהוא יחלל שבת, אבל אני רוצה להראות לכם שיש הבדל עצום בין שבת פרטית לבין שבת ציבורית. לחלל בפרסיה זה... פובליצ'נה. אם יש 10 יהודים והוא יחלל שבת בפניהם, נוסע באוטו ברחוב. זה חמור מאוד. כדי ניקטון יביא את הפלוחה, כדי פרסיה, את נמלוך חורם. וזה צריך להבין למה. יש שבת יהודית פרטית ויש שבת יהודית ציבורית. זה חשוב מאוד שנשים לב לנקודה הזאת. למה? היום אני אגיד לכם כמה הלכות שאנחנו צריכים להיזהר בהן. בתורה יש לשון יחיד. זכור את יום השבת לקדשו, כל אדם ואדם באופן פרטי. אבל יש לכם כאן עוד פסוק. לא תברו אש בכל משבתיכם ביום השבת. איך אפשר לבאר אש בכל המשבות בשבת? חברת חשמל. היא מדליקה חשמל בכל הבתים בשבת.
פה יש רמז למה שיש לנו בעיה. עכשיו אני מבין את החזון איש. זה בעיה עם חברת, זה מה שאמרים היום. חזון איש היה מאוד נלחם נגד חשמל בשבת, להשתמש. גם מים, כבוד הרב. מים בגלל חשמל. אני יודע, אבל... אבל יש, אפשר, יש מגדלי מים שבאופן פוטנציאלי אפשר. שאתה עושה ככה, אתה הבליק משהו כאן. לא, אם מישהו רוצה, הוא יכול לבנות מערכת של זה. אני יודע, אבל זה לא תמיד ככה. פה זה בנוי על בריכות. הבריכה מקבלת מים מהחשמל. אבל זה לא... רמה של מים בבריכה הזה, כן? גם יש רגולציה. רגולציה, דבר חשמלי. אם קצת רמה פתוח, בגלל שאני פותח את הברז. אבל זה לא מיד... חשמל עובד. אבל זה ככה. אוטומציה עובד. אבל אני, סיבה של... זה לא מיידי, זה יכולה להיות אשייה, כמו במתיירה. זה דבר דקים, אבל... אבל אני אגיד לך, אבל חשמל זה עוד יותר חזק. נכון, נכון. בישר, כן. וגם רואים את זה בחוץ. את המים לא רואים בחוץ, את החשמל לא רואים. נכון, תצליח. אני אגיד לכם, גנרטור זה דבר גדול, שמי שיכול לעשות גנרטור בבית זה חשוב מאוד. ועוד יותר אני רוצה להגיד לכם, חידוש. סלולות עכשיו. לא, לא רק זה, אני רוצה להגיד לכם משהו פשוט מאוד. לא להדליק חשמל יותר מיום חול. השבת, רוצים שיהיה אור חזק בבית, לא. אבל יש שעון שבת. מה זה חשוב? שעון שבת, זה לא אני. זה לא נכון. מה? כל רגע בחברת חשמל מדליקים את החשמל שלך. כן. לא להדליק יותר. גם בשביל בתי חלים, גם בזה, זה. זה, אבל אתה מוסיף. תדע לך, כל חשמל מוסיף. אז לכן אני אומר, לא להדליק בשבת יותר ממה שביום חול. כן, זה בעיה. יש פתרון, כבוד הרב? יש פתרון לזה? יש גנרטור. אבל זה, לי יש גנרטור. ומי שיש גנרטור, שלא ילך לטייל ברחוב. בשבת לא לצאת לטייל ברחוב. מי שיש לו גנרטור ורוצה לשמור על זה, לא להפסיק לחיות. לא, לא, לא. אתה לא יודע, אם היינו כולנו מתארגנים, אפשר. לא לצאת לטייל? בליל שבת לא. שנייה. ביום, ביום, לא בלילה. כמו בכלא? למה? ביום. בערב אתה אכלת... אז מה? אני חוזר מן בית הכנסת, מה לעשות לי? אני אמרתי, ללכת לבית הכנסת כן, לטייל לא. אבל אני חוזר באותו רחוב, באותו רחוב, יורד בטייל, אבל אני חוזר. אני משתמש את החלמן שבחוץ, מה לעשות? אין לך ברירה. לא, זהו. אבל לטייל זה יש לך ברירה. שני דברים אני רוצה להגיד לכם הלכה למעשה. אנחנו צריכים לדעתי... הוא עומד בחוץ. לא, אני מקושר לשכונתי. הגנרטור שכונתי. זה לא נכון. אם כל הדתיים היו מתארגנים ביחד, היינו עושים חברת חשמל פרטית. אילו זה משהו אחר. לא אילו. מה עכשיו? לא, עכשיו אני אמרתי לך, לא להדליק יותר חשמל מיום חול, רק חשמל שמדליקים ביום חול, לא להוסיף בשבת. בשבת תמיד מוסיף. לא. אתה מדליק יותר חשמל בחיל... אבל זה לא שבת. זה לא שבת. שאנחנו גורמים ליהודי לך לשבת. לא, לא, רבותיי. אני אומר לכם, פה אני רוצה להילחם עם זה. לא להדליק יותר מה שביום חול. זה אחד, שניים לא לטייל, לא, מי שמטייל, טוב, מי שיש לו חשמל בבית בין כך, אז הוא יכול גם לטייל. אז מי שיש לו מנורות בבית, יהיו פרטיות, כדי לא להשתמש בחשמל, אל תטייל ברחוב. מי שיש לו חשמל בבית בין כך, אז אין הבדל בבית לטייל. אני מדבר אחד שנזהר, אל תטייל ברחוב. אני ככה בקושי חי. זה לא, רבותיי, אתם לא חייבים לשמוע לי, אני אמר לכם את זה. לא, מתי שאני שומע זה מכניס אותי בלחץ לא נורמלי. מה אני יכול לעשות? אז אתה צריך... מה? לך לדוקטור מלסון שייתן לך הרפאיה. יש שאלה כבוד הרב. אנחנו מדברים עכשיו, לא תעשה. אבל יש בשבת, תעשה.
לא, אני רוצה להחד... שבת להקדוש ברוך אני הוא. טוען, מה זה אני דמר? טוען שפה אנחנו חטאנו. למה מדינת ישראל בהתחלה היה שבת, והיום אין שבת? אנחנו אשמים. מה זה בהתחלה היה שבת? היה, כי רצו לדעת מה מדינת ישראל אומרת. אמרו, עכשיו אי אפשר לקבל תגובה של, של מדינת ישראל, יש שבת. עוד לא גמרה שבת, עוד לא יצאה שבת. אתה שומע, ככה היה בהתחלה. כשמדינת ישראל קמה, לא הייתה תגובה בשבת על כל מיני מוראות. גם היום אין. מה אתה מדבר? כדוגמה, על מה מדבר? רדיו שרבותו. לא, רבות הרבה... אבל שרים, שרים לא... מה אתה, הרכבת... היה שבת, יותר מהיום. אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש איפה טעינו. לדעתי פה, אנחנו היינו צריכים להתארגן כולנו, לעשות חברת חשמל... דיברו על זה בקריית ספר, שיעשו חשמל לבד. קריית ספר יכול לעשות חשמל לבד. היום? עיר שלמה יכולה לעשות חשמל לבד. בנויה אחרת מה שחברת החשמל. אני הייתי בחברת החשמל. אמנם זה כבר 20 שנה חלף מאז, אבל זה לא השתנה. אני הייתי שם, במקום המרכזי ביותר, הסודי. הייתי שם, קוראים לזה הבור של חברת החשמל, הייתי שם בפנים. ראיתי מה שנעשה. יש קיר גדול, מלא מחשבים. כן. ויש מחשב על. הוא כל הזמן מדליק מחבא, מדליק מחבא את כל הרחבא. הוא כן. לא מפסיק שנייה. אבל זה... הוא עושה אוטומטי? לא, בידיים כל הזמן. על זה, היום זה, לזה צריך, אפשר להכניס את המצב. לא, אי אפשר, כי הוא, אני אגיד לך מה, מה הוא, הוא רואה שיש לחץ, אז הוא מדליק את ה... זה מחשב יכול להגיש מכשיר. אני ראיתי את, היה קיר מלא מחשבים. כי האוטומציה שהיה לפני שנים, היא ברמה הרבה יותר פשוטה ממה שהאוטומציה שניתן נכון, לעשות היום. נכון. היום, על סדר, כל לא מצב חשוב, אפשר כל פנים, להגיב כל פנים, אוטומציה. אם אנחנו... אנחנו צריכים לשבור את הראש איך לשמור שבת. אני אומר לכם, פה, לא, ויש לי פסוק, הפסוק מדהיג אותי. לא תברו אש בכל משבתיכם, איך אפשר להדליק בבת אחת את כל העיר? איך? זה גם בארץ ובחוץ לארץ, ככה אני מבין. איך אפשר, לא... לא להדליק באף מקום איפה שאתה... לא, לא, איך אפשר... איפה המושב שלך. כן, אבל הלשון הוא לא טוב בכל משבתיכם. לכולם לא, הכוונה, איך אפשר להדליק בבת אחת בכל המקומות? יש כאן רמז. זה בעיה. יש רמז, לא, יש בפסוק רמז נגד השימושים בחשמל. כי פה, פעם אחת אתה מדליק את כל העיר. חברת חשמל כל הזמן מדליקה את העיר. כבוד הרב, לכיוון הזה, היום גם הגיע עידן שגם אנשים לא קשורים ליהדות, יתמכו. למה? כי חשמל ירוק שהוא בא מרוח ומשמש, הוא דורש סוללות, והיום יש מהפכה בסוללות גדולות, שהן מסוגלות לשמור כמות חשמל מספיק ליממה. אם יהיה מערכת כזאת של סולארית... אני אגיד לכם, הממשלה גם אהבה גנרטורים שכונתיים, בגלל שאם יש הפסקת חשמל, אז הגנרטור השכונתי משמש אלטרנטיבה. כשעשו גנרטורים, הממשלה השתתפה אפילו, אני חושב, בכסף, כי היא רצתה שיהיה גנרטורים שכונתיים כדי לזמני חירום. אני לא יודע, כל פעמים אני רוצה לעורר את מחשבה שלדעתי, אני חושב שצריכים לעשות חשבון נפש, אנחנו צריכים לעשות תשובה על חילולי שבת, זה אחד מהדברים שצריכים לתקן כאן. ויש עוד דבר טכני אחד שעוזר, כי פעם פחם זה היה מקור מרכזי, ופחם זול. לא, היום הגז, היום הגז, היום הגז, בואו חשבו. ובגז הרבה יותר קל לעשות שכונות. כן, אני לא יודע, אתה... בגז זה הרבה יותר קל וכלכלי לעשות גנרטור. הגנרטור היה סולר תמיד, והשכונות היה סולר. היום זה בגז וזה יהיה כלכלי ממש, כי סולר הוא יחסית... לא, אבל האמת היא ככה, אנחנו צריכים לחשוב, לבנות, כי דיברו על קריאת ספר, שיעשו שם טורבינות מיוחדות לקריאת ספר שפועלות. פעם לא היה כך בעיה גדולה, כי היה חברת חשמל בריטית. בהתחלת המדינה, בירושלים לפחות, לא הייתה בעיה כל כך גדולה, כי חברת החשמל הייתה אנגלית עוד מזמן המנדט, והגויים הפעילו אותה. אפשר, היום גם, דרך אגב, יש עוד פתרון אחד, להתחבר למצרים ולירדן. זה לא ככה, מה? זה לא יכול לסמור. מערכת חשמל יכולה להיות מחוברת.
אז אנחנו נשתמש בשבת. גויים. רק גויים. בסדר, אבל לא אי אפשר, אסור. זה מסוכן מאוד. המקום הזה שהייתי, זה רגיש ביותר שם, צריך לעבור ביטחון, בדיקות ביטחוניות. לא, זה אחד שם שומר, זה כל מקרה. כי אפשר להרוס את כל המדינה, מי שסוגר את השלטר שם, המדינה הכל מתפוצץ. זה לא פשוט, שם זה מקום ביטחוני בסגור מאוד, תחת האדמה הכל. כל החיים שלנו בנוי. אבל יש פתרון. יש דרך טכנית לפתור. יש פתרון, ואנחנו צריכים לשבור את הראש הזה. זה מה שאני טוען, שהגיע הזמן שצריכים לחשוב איך אנחנו נפתור את זה. כן, כן. ואפשר למצוא אנשים לובשי כיפור שעובדים. אני מרגיש שפה אנחנו צריכים לעשות תיקון. הפסוק מרמז, כאילו, יש, אל תברו אש בכל משותך ובמה שבת. איך אפשר להעביר בכל המושבות בבת אחת? זה חשמל. רמז לחשמל. עכשיו אני רוצה לדבר פרקטי, יותר. על החשמל? לא, על השבת. על השבת. חשמלת אותנו כבר מספיק. כן. לא, צריכים גם לשמוע דברים לא ערבים לכך, אני יודע, אני גם, זה אצלי קצת בעיה, אני מנסה קצת לחשוב איך לעשות את המים, לשחרר את המים. גם לשבת? כן. אם יהיה מגדל גדול מספיק? לא, אני מדבר, לא, יש עצה אחרת. כשהייתי גר במאה שערים, היה לי דוד על הגג. הייתי סוגר את המים ביום שישי ומשתמש במים של הגג. היום אין לי גן, אין לי דוד על הגג. אז יש כאלה שקונים דודים, מתקינים על הדודים של שבת. אין דוד אצלך? דוד אין היום. היום נגמר הדודים. איך אתה? מחמם מים? לא, לא, דוד שמש זה אחר. דוד שמש זה לא דוד. אבל זה דוד? זה דבר אחר. אתה לא יכול להשתמש במים הרותחים האלה. אני מדבר להשתמש במים. למה אתה לא יכול? אם אתה... זה חם, זה רותח. מחסל מהחשמל. זה רותח, זה רותח. בלי חשמל. הרותח. רותח בלי חשמל. אבל אתה לא יכול להשתמש בזה, זה חם מדי. אתה לא יכול להשתמש בזה, זה מים רותחים כל הזמן. נדבר, אתה רוצה מה? טוב, נעבור עכשיו הלאה. אני רוצה להראות לכם מה זה שבת. הקדוש ברוך הוא מטלפן לנו על שבת. זה, אני רוצה לאסוף את הטלפונים של שבת. הטלפון הראשון זה 1 לאפריל 33. היטלר עולה לשלטון בשבת ונותן פקודה לסגור את החנויות של היהודים שפתוחות בשבת. זה הטלפון הראשון. לסגור חנויות יהודיות שפתוחות בשבת. היו הרבה חנויות פתוחות בשבת. הרבה חנויות היו פתוחות בשבת. והוא סגר אותם באותו רגע בשבת, ואז זה היה טלפון. יש כאלה שהרימו את השופרת ויש כאלה שלא הרימו את השופרת, אבל היו הרבה שהרימו את השופרת. שומר שבת ראשון? מה? הוא היה. לא, הודיע להם, לא, יכול להיות שהם היו מבינים לא היה בשואה, זה מה שאני רוצה לומר לכם רבותיי. יכול להיות שלא היה בשואה, אם היו מבינים את זה עד הסוף. היטלר עלה לשלטון בשבת, ומיד, הוא לא חיכה, עוד באותו יום היה פקודה לסגור את החנויות. למה הוא עשה את זה? הוא רצה לפגוע ביהודים. הוא לא רוצה שישמרו שבת, אבל הקדוש... ב-33? בדיוק, ביום, באפריל, ב-1 לאפריל, 33. כותב על זה הרב, אני אגיד לכם... זה הרב נויבירד, אבא ששומר שמירת שבת כהלכתה, כתב ספר, והוא כותב את זה. אז סגרו פה לחנויות של יהודים. כן, אומר שחלק מהיהודים הבינו מה קרה. וביום ראשון פתחו? כן. זה היה הפגנה של יום אחד רק. בדיוק זה היה שבת. הוא נתן הוראה שיום אחד סטרייק, שכל הגויים
לא יקנו אצל היהודים, יום אחד. וואו. והיה טלפון, אבל לא כולם שמעו את זה. אף אחד? לא, הוא כותב שהרבה באו לבית הכנסת, הרבה ש... הרבה הבינו שזה טלפון מהקדוש ברוך הוא, במקום ללכת הביתה, הלכו לבית הכנסת. ולא יצאו מגרמניה עדיין. אז רק התחילו ללכת בגרמניה. ב-33 נדמה לי שיהודים לא יצאו מגרמניה. התחילו לברוח. התחילו? זה הציל את מדינת ישראל דרך אגב. איך זה? הם הביאו איתם את הטכנולוגיה, אקדמיה וטכנולוגיה. אז זה התחיל ב-33? כן. הם בנו את התשתית האקדמית של ישראל. הגרמנים שנאלצו ללכת בגלל היטלר. לכן גם יהודי גרמניה היה הכי פחות כמעט הרוגים. אתם יודעים, חצי יהדות גרמניה ניצלה בגלל זה, בגלל היטלר, שהם עזבו קודם. טכניון, בטכניון יש השפעה גרמנית מאוד חזקה. לא, זה כל האקדמיה, כל המשפט, כל הבנקאות, הבנקאות והמשפט, ההנדסה, הכל היה גרמני, יהודי גרמניה. הם הביאו את האוטובוסים. הוא הרשה להם להביא רכוש, הוא רצה לפתח את התעשייה הגרמנית. אמר, כסף אין, מכונות כן, תקנו מכונות. הם קנו מכונות והביאו אותם לארץ. זה היה תשתית, טוב, זה נושא בפני עצמו להראות איך שהקדוש ברוך הוא מכל הצרות זה חלק מהבניין. כל החורבנות זה חלק מהבניין. 33 זה חלק מבניית ארץ ישראל. אבל לא זה הנושא, אני עכשיו רוצה לדבר על שבת. יש כמה דברים מדהימים. אתן לכם דוגמה הכי קרובה לנו עכשיו. עמוס 6, נכון? התפוצץ. כן, מי זה? ספוטניק, ספוטניק אתה... הלוויין. של אמריקה או שלנו? שלנו. אמריקאי פוסט רקטה זיזה, אז נבוא. עמוס 6 בגימטר חילול שבת בדיוק. מתי הוא יפוצץ? אז הוא יצא ב... היה צריך לצאת בשבת. היה צריך לצאת בשבת והתפוצץ. עמוס 6, חילול שבת, נו, מה אני אעשה? זה בדיוק. אצל עמוס כתוב משהו? מה? הוא שואל אם הנביא כבר... יכול להיות, יכול להיות. אני לא בדקתי כרגע, אני... עמוס צריך לחפש? אני אחפש שם, בלי נדר. אני ארשום. עזה ויריחו תחילה, חילול שבת, פינו את עזה בשבת בדיוק. אתם לא נבלים? פינו עזה? פינו את עזה בשבת. בשבת? בדיוק. בדיוק. עזה ויריחו תחילה, יוצא עזה ויריחו תחילה, יוצא חילול שבת. ופינו את עזה בשבת. הקדוש ברוך הוא מטלפן או לא מטלפן? היה כביש הדמים, אני לא יודע אם אתם זוכרים, הייתם בארץ בכביש הדמים. אגד עשה טיול בשבת לנהגים. המחבלים עלו על האוטובוס והרגו 43 נהגים של שבת. בשבת. קראו לזה כביש הדמים. בכביש הדמים יוצא עוד הפעם בגימטריה. איפה הוא? מה, בין תל אביב לחיפה. בתל שביעי, שביעי גש. מתי זה איזה שנה זה? לפני 40 שנה, משהו כזה. מה זה לא ראיתי? בתל שביעי. שביעי גש. כן. יש טלפונים או אין טלפונים? כל הזמן יש טלפונים, אבל לא כל אף אחד רוצה לשמוע. זאת הבעיה. אז הטלפון לא קשה. אז לא משתמשים חרדים. אני אקריא לכם גם עוד קטע, אז תבינו. בשבת אנחנו מקפידים על הטל. הקדוש ברוך הוא עשה נס מיוחד במדבר. אני מסתכל על הטל בבוקר, כמעט כל יום אני מסתכל על הטל, לא מבין איך זה יכול להיות שטל היה שתי שכבות במדבר. למה אנחנו נשים את החלון? אולי יש עכשיו שתי שכבות, אבל לא רואים אחד או שני, זה... לא, לא רואים כלום, אני לא רואה אפילו לא את הראשון ולא את השני. לא רואה טל? לא, לא רואה שטל יכול לחסות. אני רואה, יש לנו... רטיבות אני רואה. בשכונה, כן. כן, אני רואה. לא, שזה... יש שטח גדול, ושם אתה לא רואה הכל, אבל אם אתה רואה מצד, אתה רואה את השטחים. על צמחים? על מה? לא. על אדמה? לא, על הצמחים. דשא, דשא. על דשא, על צמחים.
טוב, לא, אני חושב שזה הקדוש ברוך הוא ברא טל מיוחד במדבר בגלל למה תת מלאכות שבת. מה הקשר? למה תת זה טל? טל למתת. וטיל זה גם כן למתת. בלי היוד של ה... היה איזשהו גנרל טל. זה אני לא יודע, אבל עכשיו אני אקריא לכם עוד קטע. טלפונים של הקדוש ברוך הוא, למתת. במלחמת המפרץ ירדו למתת טילים. בדיוק למתת טילים, 39 טילים פגעו בישראל. טילי הסקד העיראקים רודפים אחר רשת חנויות באזור תל אביב רבתי, המחללת בריש גלי את שבת קודשנו, תחת מסווה של בית מרקחת. במטח הטילים הראשון בליל שלשום, על שכונת יוקרה שבאזור נפגע הסניף הרביעי של הרשת, לאחר ששלושת סניפי הקודמים נפגעו בהפגזות טילים קודמות. כתב העיתון דבר, הכתיב אתמול את הידיעה של הפגיעה הרביעית באותו רשת החנויות בשאלה, מה יש לסדאם נגד רשת זו? סופרינו שערך אתמול משאל בין החנויות הרשת הודו כי הן פתוחות בשבת. התשובה לשאלה מה יש לסדאם נגד אותה רשת חרוטה על קירות רשת חנויות זאת, אמר האיש לסופרינו. אחד מהיהודים הכואבים התחילו לשבת של אותה רשת. הוסיף מן השמיים טובים מרשת זו את לבונה של שבת קודשנו המחוללת. תופעת הפגיעות התכופות ברשת חנויות זו העלתה תדמה בין אישים הקשורים לאירועי הביטחון באזור. וצוינה כאחת התופעות הרבות החשובות שאין להם הסבר רגיוני. בשיחה האישית הודעה אחד מהם כי התופעה חריגה ומוכיח כי מישהו רוצה משהו מאותו רשת חנויות. האם שמו לב? לא. הפיגוע בשרונה, מה היה? היה בערב שבת, שבוע בדיוק אחרי שהיה באותו מקום הפגנה נגד שבת. גם הסכם אוסלו היה בשבת, אם אתם יודעים. בשבת נפלו. בשבת, החתימה הייתה בערב שבת, אבל בשבת קודם, שמעון פרס באוסלו היה. אני לא יודע מה היה בשבוע שעבר, הם הספיקו לצאת כולם לפני שבת או לא? אחרי הלוויה. אחרי הלוויה של פרס, איזה שבוע שעבר. לא הייתי. היא הייתה באיזה שעות? אני לא יודע, אני מדבר אם... היא הייתה משעות בוקר, בצהריים. אני מדבר אחרי הלוויה. אני רציתי לבוא לשיעור, אז... לא, אי אפשר היה, הכל סגור היה. גם אני. לא, זה אני יודע שכל היה סגור, אני שואל רק מה היה אחר כך. אם יש למישהו ידיעה מה היה בערב, אם כולם הספיקו לעזוב את הארץ בזמן. שם רוב זה גויים. זה לא נכון, זו התרופה מופעלה על ידי יהודים. התרופה עובדת גם בשבת? אני יודע, אבל אם יש... אם יש לזאת בשבת? אני יודע. זה מה שאני אמרתי לכם, שזה פה... והיה עוד דבר... שדה תרופה זה עוד מקום בייתי. כמה דברים בולטים היו. אני רוצה להראות לכם כמה דברים מעניינים שקרו, לצערי הרב. השבת בולט מאוד. היה אסון בשבת. למה? היה חוצפה של יהודים בשבת. מה היה? אוטובוס נוסע לטיול בשבת. השנה הייתה שכונה. אתם יודעים מה זה שכונה? יבש. באותו זמן הביאו את המשכן בשבת בדיוק. כשהבינו באותו שעה את המשכן, את הטורבינה. משכן, טורבינה בעברית קוראים לזה משכן. זה בזמן ברק. היה שנה שכונה. כך קראו לשנה, לא ירד גשם. אז מה היה? נסו באוטובוס והתפללו על הגשם. בשבת. באוטובוס. באוטובוס. ירד גשם והאוטובוס החליק ו-15 הרוגים. זה חוצפה. נוסעים בשבת, מבקשים גשם מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הוריד גשם, הוריד גשם והתחליקו לבור. מי נסע? חילונים. ומי ביקש? המדריך טיולים אמר להם בוא נתפלל על הגשם. ירד גשם והתחלקו ונרגו. סיפור מתי זה ידוע? לפני 15 שנה. זה כתוב? אצלי בספר. מה המקורות? לא שמעתי.
אתה לא שמע, אתה שכחת, אתה שמעת ושכח. לא, שכחת. 16 שנה. שמעת שמישהו מתפלל על הגשם וירד. אתה רוצה שקריא לך את זה, קריא לך איך כתבתי. לא, אני מאמין. לא, אני קריא לך איך כתבתי. כשאני עליתי ב-88, אז לא ראינו... דבר נוסף, עירה בתחילת שנת תפשיסמך, לפני 17 שנה. אוטובוס של מטיילים שנסעו בשבת החליק בגשם הראשון והתדרדר לעומק ונהרגו 15 מנוסעים. הדבר היה באותו זמן שמדריך הטיול אמר עם הנוסעים את תפילת הגשם. זה היה ליד את ירושלים באיזה כלי? לא, לא. לא יודע איפה זה היה. לפני שהארץ מחכה לגשם, שגם בשנה הקודמת היה בכמות מעטה. העונש השמיימי בלט באופן ברור, משום שמתפעלים ללוקים גשם אי אפשר לעבור על מצוותיו וחלל את השבת. וגם המשכן לא עבד, אתם יודעים, זה היה שם חוצפה, מה היה ככה, אתם יודעים מה היה החוצפה הגדולה, יצאו עם דגלים להראות, ניצחנו את הדתיים, לא, לא נראה, אתם זוכרים שיצאו עם דגל, לקראת המשכן? לא היינו שם, לא היינו שם, אני לא זוכר. טוב, לא זוכרים את הדברים, אני כן זוכר את הדברים, אני רושם אותם. דגלים של ישראל? כן. לכן אספתי לכם את זה, לא, אני עצמי נדמתי. עמוס 6 בדיוק גמרת חילול שבת, מה אני אעשה לכם? בלי כוילל. והוא עלה ב... יום חמישי, כי הכינו אותו לשבת. הוא לא רצה לחלל שבת, אז זה התפוצץ. עזה בעריך התחילה יוצא חילול שבת, ופינו את עזה בשבת. למה בכלל אף יהודי לא מצליח לצאת לקוסמוס? זה פשוט. כולם נהרגו. נכון. היא והוא, כל יהודים ש... ולנף היה יהודי. מי? ולנף, ולנף, ולנף. והוא היה שם. זה צריך לדעת של יהודי. אמרו ש... איך עכשיו מצב של יהודים? 5.5. פיאטה גרפה, איפול יברי אף קוסמוסי. תגרסה, רסקזו לאנקדוטה. מי היה? מי היה מי שסרגל שוולינב ברוסיה? אמא שלו יהודיה, הוא יהודי. אבל לא ידעתי אף פעם. בסדר, כולם ידעו. אלא מה, ולרינה, היה קוסמונאוט יהודי, רוסי? לא יהודי, הוא היה גוי, כתוב שמשפחה גוי הכל. אומרים שאימא שלו, הוא עכשיו אומר, אני פעם לא שומע, שאימא שלו הייתה יהודיה. גם באמריקה. לא זה באמת אנקדוט פשוט עוזר. היו חלק אסטרונאוט. טוב, אבל לא זה הנושא, אני כן מדבר על שבת. שימו לב לשבת. השבת... אתה לא נסע לשבוע? אני מדבר על שבת הציבורית. שבת הפרטית אנחנו שומרים, עכשיו אני מרגיש את הבעיה החמורה שאת השבת הציבורית אנחנו מחללים. שבת הפרטית אנחנו שומרים בבית, את השבת הציבורית אנחנו מחללים. עם החשמל. אני מבין מה שחזוניש נלחם באופן מיוחד על החשמל. ראה בזה חילול השם. אנחנו משתמשים בחשמל שמחללים שבת בגלל. אפשר לעשות... לרב קל להגיד, אתה עם גנרטור. מה לנו לעשות? מה לעשות? לעבוד כלפי שינוי במדינה. גם בשכונה שלך יש גנרטור. זה עולה רק כסף, 5,000 שקל, להיכנס חבר. 5,000 שקל? כן, להיכנס חבר. פעם אחת? כן. לא, כל חודש יש לסמם, 300 שקל בערך. בערך 300 שקל. זה רק 2 קילוואט, זה לא מספיק למזגנים כלום, רק אור, זהו. אור ופריג'ידר, ופלטה. כן. נו, אז מה בחום 40? חום 40, אז משתמשים באין ברירה. אמרת, כשאין ברירה, אנחנו עדיין משתמשים בחשמל. אבל כשיש ברירה, אני אמרתי לא להדליק יותר מחשמל מה שביום חול. הלכה למעשה. אז מה אני עכשיו עושה מייחס? שבת היה מלא אור. אז זה יהיה אור, תדליק נרות יותר. 45 שנה. תדליק יותר נרות. נרות זה עד שאתה בא מבית הכנסת כבר... לא, אז תקנה נרות גדולים. יש נורות עם אקומולטור, עם מצבר. כן, יש נורות. נורות עם מצבר. תדליק כמה שאתה רוצה. לא, אני אומר, נדליק יותר נרות עכשיו. בגיל 80 זה קשה. נורות הן מאוד חסכוניות היום. זה תשובה, זה אנחנו לא משווה תשובה. על מה לעשות תשובה? אני אמרתי, אני באתי לחדש לכם היום. כולם יחד צריך משהו לעשות, זה לא כל אחד ולכן. כל אחד ואחד מתחיל לא להשתמש יותר מתמיד. לא בשבת, זה הכבוד שבת שאני לא מדליק יותר.
ולפעול על פתרון... הפוך, אני מדליק פחות, איפה שלא צריך אני לא אדליק. ועכשיו נדבר על פתרון כללי. אפשר בהחלט, אפשר בהחלט לפתור. היה תקופה שאפשר היה, שעוד לא היה מחשבים, אז פתרו את הבעיה, היה אוטומטית. עכשיו המחשב עשה את הבעיה. אבל עכשיו יש גם אינטלקט, computer intelligence, מה שקורה, אינטלקט מחשבי, שהוא יכול להיות מחשב על שישלוט על כל המצבים של בן אדם היום. יכול להיות. יכול להיות. שבן אדם היום. אז אנחנו צריכים להתחיל לדבר על זה. אם לא מתחילים, לא יוצא מזה כלום. ובן אדם בא במצב חירום, שזה יכול לקרות פעם בשנה. מה מיוחד צריך לעשות בשבת הזו? להדליק פרה כמו ביום חול. זה יותר נרות. חוץ מזה. יותר נרות. לא, בכלל, מה לעשות היום? אמרתי לך, להזיק כמו כל שבת, כמו כל שבוע ולא דיקרות. אני לא יכול להגיד מילה שם. ספר לאשתך את זה, את השיעור. עשינו בר מצווה ברוך השם. מה זאת? מה זאת? שבת ושבת הבאה, שתהיה... מה זאת? שיהיה כוח. שיהיה לכם הרבה נחת. מרגיש נורא מאוד. לספר בבר מצווה, הסיפור שרב מספר היום, זה יהיה תרומה לפתרון בעתיד של הבעיה. איזה סיפור? לא, שואלים מה לעשות בשבת הזאת. אמרתי, יש שתי שבתות. יש חוט יום השבת הקדשו, זה פרטי, תעשה קידוש. אבל כתוב, ולא תברו אש בכל מושבתיכם ביום השבת. איך אפשר להעביר אש בכל המושבות? חברת חשמל. אז לספר לאנשים, כאילו הפסוק מזכיר לנו שיש בעיה עם חברת חשמל. אבל כששמתי לב לפסוק זה זעזע אותי קצת. שימו לב לפסוק. איך אפשר להדליק חשמל בכל המקומות בבת אחת עם חברת חשמל שמחלל שבת כל הרגע? עם טורבינות וסוללות ליוממה לכל המדינה. לא צריך, אפשר, היום אפשר, בצורה הטכנולוגית אפשר למצוא המון פתרונות. כן. ואפשר לשים גוי גם, כן, זה גם הבדל גדול יהיה. איזשהו דרוזי, אמין. אין, אני לא סומך על אף אחד. אפשר להשיב יהודי שם, שישב לשמור על ה... על גוי. על הגוי. לא דרוזי, אפשר להזמין איזשהו... אירופאי? אני לא סומך על גוי. לא, אי אפשר לסמוך עליו. לא, אבל מישהו כזה... אי אפשר לסמוך עליו. לנוח. לא, זה דבר מאוד מסוכן, אני לא יודע, אתה לא מבין מה הפירוש, מי שנמצא, זה... זה תחת לאדמה, זה בור המוח, זה מקום הכי, אחד מהמובטחים מאוד. קודם כל, יש עוד דבר נוסף, אפשר לבנות מערכת, או לשנות טוב, מבנה זה... של מערכת בצורה, שפגיעה במקום מרכזי אחד לא יחסה לתמרת. אני לא צריך לתת הנחיות לאנשי הביטחון, הם דואגים לזה. לא, להעלות את הנושא, הם יתחילו לחשוב בכיוון. הם בטוח שהם חשבו את זה, את הדברים האלה. יתחילו לחשוב לי. לא יודע. אני רציתי רק לאסוף לפניכם את הנושאים האלה שתראו. אמנם הגמרא מספרת לנו בעיקר על ההצלחות של שבת. רק פעם אחת היא מספרת על העונש של שבת, זה היה אצל ושתי. ושתי קיבלה את העונש שלה בשבת בגלל שהיא העסיקה בנות יהודיות דווקא בשבת. לכן העונש שלה היה בשבת. חז"ל מדגישים שהשבת גם ענישה. את הדוגמאות, הבאת לכם מספיק דוגמאות. ושתי, ושתי המלכה, הנה נשאר בשבת, שם כתוב הפוך, איך ששבת משלמת, זה רואים, סיפר נהג שהפסיק לעבוד בשבת, הוא היה בטוח שהפרנסה שלו תהיה קצת מצומצמת, הוא מתפלא שהחברים שלו באים אליו, אלה שלא הפסיקו לעבוד בשבת, מבקשים הלוואה. אני לא זוכר, סיפרתי סיפור שני. כן, סיפרת עליהם. אולי הם לא שמרו, תחזור על זה. תחזור להם. לא. תחזור להם, לא כולם היו. הייתי בקריית שמונה, בקריית שמונה לא היו רופאים. באו עכשיו, של בלינסון מנהל, של זה, היו שם צעירים. למה להרביע בשבת? בשבת לא היה שום דבר, רק מגן דוד, ושילמו כסף ולא לקחו את המס. ממש ביד. אז באו רופאים מהמרכז להרביח. בשבת. אני הייתי מקומי וקיבלתי שבתות. ועבדתי עם דרוזי שכתב, שהתחלתי לעשות בשבת, עם דרוזי שכתב. אחר כך בא לי
עד הגרון, לא יכולתי. ובאתי להם ואמרתי, תנו לי שתי תורניות רגילות. הרגילות לא נתנו שום דבר, זה היה הכל פתוח, קופת חולים ובית חולים, זה לא היה פנייה. אומר, אז אחד בא אליי, הוא עכשיו מנהל של בלינסון. אומר, תראה, אני יודע שאתה משוגע מרוסיה, זה א', ב', שאתה דתי, כיפה, אבל ככה, יש לך משפחה, יש לך חמישה ילדים, איך אתה? הוא אומר, אני לא יכול. ובאותם שתי תורניות שלא נותן שום דבר, קיבלתי בדיוק לא פחות מה שקיבלתי בשבת. והיה שנתיים. והם באו אליי ושאלו, מה אתה משלם לפציינטים 5 שקל שיבואו אליך? זה סיפור מהחיים, שנתיים, זה לא בדיקה יום או יומיים. אני תרגמתי ספר אחד, הרב האמריקאי, ביזנסמן, זה שכתוב ב-27. אז הוא כתב ספר הסוד של אושר. אז הוא כותב על השבת ספר גדול, ואחר כך הספר הזה קרא יהודי אחד שהיו לו מקומות לנשים המזרקות ופירוקים וכו' וכו', ורוב הכסף שהוא קיבל מהחנויות האלו הוא קיבל בשבת. ביום ראשון כולם באמריקה באמת אחים, כן, ובשבת יום קניות, יום כן, כן, יום קניות זה גדול. כן, אז הוא קרא את זה וחשב על עצמו, אני לא יכול לסגור כל הרשת החנויות האלו, אני מקבל, אני יודע שאני מקבל חצי שבוע ביום שבת. אבל הוא קרא וזה בא ללב שלו, הוא רצה לנסות פעם אחת. אז הוא סגר בפעם אחת כל החנויות שלו, ונתברר שבשבוע הזאת הוא קיבל אותו סכום כמו שתמיד, בלי השבת. אז הוא התחיל לסגור כל שבת והתחיל לשמור לא רק שבת אלא הכל. והלך בראש התנועה לשמירת השבת, קראו לו מיסטר שבת באמריקה. כן. הוא עשה תמולה. המון דברים, ועשרות אלפים יהודים בגללו ובגלל הספר הזה התחילו לשמור שבת ולשמור בכלל. כן, אני הייתי, הכרתי אותו. עכשיו יהיה גם מהפכה בתחבורה, שיהיה רכב אוטונומי, אז לא יהיה צורך בנהג בכלל, כולל שבת. אז אין שלט רחוק? אתה לא צריך להביא אותו בשבת? לא, זה אוטומטי. מי שרצה לנסוע בשבת, אז הוא מזמין בטלפון נייד, ורכב מגיע עד דלת שלו, והוא לוחץ ונוסע. זה חילול שבת, זהו. לא, השאלה, הכוונה היא אחרת. לא יצטרכו נהגים לפחות שיחללו שבת. לפחות שזה שבת, טוב. יש לי שאלה. כן. אישית. אני חושב ששייך לי. אני כבר חוזר בתשובה 36 שנה. בהתחלה הייתי יותר טוב. רכב בא במסלול קבוע. בהתחלה הייתי יותר טוב. אין חריפות, אין... שגרה אוכלת כל דבר. אני אגיד לך, תפתח את הגמרא בירובין, אז תגיד, יש לך תשובה. שם מה מספר את הרב עקיבא שהיה בבית הסוהר, והקפיד על נטילת ידיים. לא רצה לשתות מהמים כדי שיהיה לו נטילת ידיים, שפכו לו את המים. אמרת הגמרא, אם בזקנותו כך, איך הוא היה בצעירותו? הבנת? אז צעיר טוב, ביתר חזק.
כבוד הרב. הזקנה... בקשר לרכב, הוא יכול להיות כמו מעלית שבת. טוב, הוא יכול לנסוע במסלול קבוע, שאנשים נכנסים ויוצאים. אנשים לא רוצים ככה. אבל אם... לא, שאלה הלכתית, זה יכול להיות בעיקר. אם יהיה רכב כזה... זה מצמצם את חילול השבת, זה הורס את הציבור, את הפרסום של שבת. שבת שקט. בסלוניקי, לפני השואה, הגיע שבת, הנמל היה סגור. הפועלים של שבת היו יהודים. הפועלים של הנמל היו יהודים. בסלוניקי הנמל היה, בשבת היה סגור. יש, לכן אני אומר לכם, יש שבת, יש שבת ציבורית. זה, זה, זה מה שאני מרגיש, פה יש לתקן. זה החדש, המחשבה החדשה שהפריעה לי השבוע. חשבתי במה אנחנו צריכים לעשות תיקון בשבת. החלטתי, יש לי סיבה פשוטה. השבת הציבורית שלנו היא פגועה. אנחנו לא מרגישים צורך לעשות אחדות בזה. צריך לאכול. להקל לא צריך. זה לא פשוט. נכון, אבל בשביל זה אנחנו עושים חשבונות נפש. בשביל זה יש שם כיפור. לשנות. אמרתי לכם, מה זה שבת? עיקר זה מוצאי שבת. אתה יוצא משבת עם החלטה חדשה. זה המילה ומלכה. עכשיו הבנתי טוב טוב מה זה מילה ומלכה. מה זה חשיבות של מילה ומלכה. לצאת משבת עם החלטה חדשה. אתה יוצא משבת, לפעמים יש אנשים כמו מבית סוהר. ברוך השם, מדליק עכשיו, הכל, אבל... אני מדבר על מישהו שיודע מה זה שבת. שבת זה עיקר המילה ומלכה. עכשיו אני הבנתי טוב טוב מה זה מילה ומלכה. מילה ומלכה. אתה יוצא משבת עם מחוזק. יוצא ולא יוצא. אתה לוקח את הרעיון של שבת, יש כל השבוע. לכן אני אמרתי ששבת ושבת תשובה, זה עכשיו תבינו מה שאדם הראשון עשה. כשאדם הראשון שמע מקין, שאל מה היה בגורלך, אמר, עשיתי תשובה ונתפשר. אתה אומר, תפח פנה, הוא עשה ככה על הפנים. אמר, לא ידעתי כמה גדול כוחה של תשובה. פתח ואמר, מזמור שיר לי יום השבת. מה זה שהיה? אחרי מוות של בית שלו? לא. אחרי שקין אמר לו שעשה תשובה. נו, בסדר, אבל זה אחרי מוות של בן. כן, כן, אבל אז הוא אומר, לא ידעתי כמה גדול כוחה של תשובה. פתח ואמר, מזמור שיר לי יום השבת. כי שבת זה למעשה כוח מיוחד. זה הבאת דוגמה מהסיגריות. יש עוד דוגמאות. מהביצים של התרנגולת. אתם יודעים שיש ביצי דגירה. אתם יודעים מה זה ביצי דגירה? ביצים מופרות זה ביצי דגירה. ביצים של השוק זה ביצים בלתי מופרות. בלשון הגמרא. בלשון הגמרא זה ספנה מערה. זאת אומרת, ביצים בלי הפריה. איזה יכול להיות? לא יכול להיות ביצה בלי הפריה. לא נכון. בלי תרנגול. בלי תרנגול. היא לא נותנת ביצים. היא נותנת. אתה טועה. כל הביצים שאתה אוכל זה בלי ביצה תרנגול. אבל זה עושים איזה טריק. לא, לא. זה נולד אוטומטי אצלו. לא. это как у женщины то же самое что вы спорите с биологией הגמרא כבר דיברה על זה דוקטור ברסון אתה טועה כתוב הגמרא הגמרא קוראת לזה ספנה מערה ספנה מתחמם מהאדמה ככה הגמרא קוראת לזה יש ספנה מערה וספנה מתרנגולה יש שתי סוגי ביצים הביצים דגירה זה ביצים מיוחדות כדי לאינקיובטור צריך להקפיד על זה מאוד מיד אוספים אותם בבוקר שמים אותם בקירור בשבת היה להם בעיה מה לעשות. אז הרב גורן נמצא עליהם איזה פטנטים. מה הם מצאו בסוף? שהם בשבת לא מתקלקל. אפשר להשאיר אותם. שבת לא צריך. בשבת. בשבת לא מתקלקל. ויום רגיל ניסו? מתקלקל, אם לא עושים אותם בבוקר זה מתקלקל. ניסו? אז ניסו. בשבת אפשר להשאיר את זה כל היום. ומה עם סיגרת? הסברתי למה מעשנים כבדים, בשבת אין להם יצר אפילו, יש הרבה, אין להם יצר בשבת, שבת זה מציאות, לכן אני אומר, זה חשוב מאוד לדעת, עיקר אני חושב שעכשיו הבנתי מה זה מוצאי שבת, המילה ומלכה זה הכי חשוב, תצא בשבת עם החלטה חדשה, דיברנו, עכשיו יש עוד שבת, זה כבר מאוחר, יש עוד שבת, יש שבת, בן אדם למקום ושבת בן אדם לחברו.
זה הבדל בין הלוחות הראשונות ללוחות השניות. בלוחות הראשונות לא מוזכר בכלל לדאוג לאחרים, יש רק אלוקים. כשיש רק אלוקים אין בעיות עם חברה ואין בעיות עם כלום. לוחות השניות, אחרי חטא אדם הראשון, כבר צריך למען ינוח עבדך כמוך והבהמות, וצריך לדאוג להם גם כן. למה? כשאין האמונה באלוקים לא חזקה, אדם כבר אגואיסט, אז יש בכל הבעיות החברתיות. ביום שישי הבא זה... מה משמעות שבת למקום? מצידי אפשר לבוא... מה משמעות שבת למקום? כבוד הרב. מה משמעות שבת למקום? אז אולי נמשיך את זה שבת הבא, את הנושא הזה של שבת החברתית אולי. בסדר. כי יש שבת... משהו פרשת מתעשה? עכשיו אני אספר לכם בכל קיצור, יש דקה אחת אני אספר לכם... יש דקה אחת. מליברמן. אה, כן. מליברמן, אספר לכם, הרוסי ליברמן. אשתו, היא חברה של אחד התלמידים ברוסים, יש בשבת אני נותן שיעור לרוסים אחרים שגרים בשכונה. אז אשתו חברה של אשתו של ליברמן. זה אמרה לו, אתה יודע שכל שבת הספר שלך, הוא כתב ספר פרשיות שבוע ברוסית. אמר, פורר. אנחנו פורר. מכיר אותו, אני מכיר אותו. כן, פורר, אז זה אמר לה, הספר שלך ושל רב זילבר נמצאים אצלנו בשולחן בשבת תמיד. אצל מי? אצל ליברמן על השולחן. אצלה? אצל אשתו?